צהריים טובים. הנושא שאני עומד לדבר עליו ייתכן שהיה צריך להידון במסגרת פאנל של שלוש שנים לחוק חדלות פירעון, שישב הפאנל הנכבד ודיבר על הרצוי והמצוי, על מה אפשר כבר ללמוד מהחוק לאחר שלוש שנים. נושא שלא עלה הוא נושא של הגנה דירת המגורים. אני אסביר בקצרה מה היה המצב המשפטי לעניין חייב שיש ברשותו דירת מגורים לפי פקודת פשיטת הרגל, מהו המצב לפי חוק חדלות פירעון, ונעמוד על הבעייתיות במודל של חוק חדלות פירעון ומדוע זה קרה, ואני אציע גם בקצרה רבה מודל לעניין החוק הרצוי לדעתי בנושאים האלה. סעיף 229 לחוק חדלות פירעון זה הסעיף המדובר אני מיד גם אקרין אותו על המסך הוא משנה את המצב המשפטי שהיה לפי סעיף 86 לפקודת פשיטת הרגל לפי פקודת פשיטת הרגל חייב שהיה ברשותו זכות למגורים היה נהנה משתי הגנות שונות ראשית כל אם דירת המגורים הייתה רשומה בטאבו לפי פסק דין פרמינגר החייב ובני משפחתו היו הופכים להיות דיירים מוגנים של הקונה הנוכחי ואני אסביר. סעיף 33 לחוק הגנת הדייר כן חוק הגנת הדייר זה חוק שמתייחס לזכות של דיירות מוגנת ודמי מפתח וכולי זה זכויות שאי אפשר כבר כיום לרכוש והסכסוכים בעניין הזה שפעם היו נפוצים מאוד עדיין קיימים הולכים ומתמעטים קשה מאוד גם למצוא עורך דין שייצג אותך בנושאים האלה של דיירות מוגנת כי זה פשוט עתיק היה נהנה גם מהגנה של דייר מוגן לפי סעיף 33 לחוק הגנת הדייר שאומר שפקעה בעלותו של אדם בנכס מחמת פשיטת רגל או פירוק שיתוף ומחמת עוד עניינים שמנויים שם יהיה הדייר לדייר מוגן של הקונה זאת אומרת נאמן בפשיטת רגל מוכר את הנכס קונה אותו אדם שבא ורואה מודעה בעיתון מוזמנים להציע הצעות לקנות דירת מגורים קונה ומגלה שיש לו דייר אדם שגר בנכס והופך להיות לדייר מוגן שלו לכל דבר ועניין אז זו הייתה הגנה אחת שמיד אנחנו נדבר עליה ונרחיב עליה גם מה המשמעות הכלכלית והשמאית שלה והגנה שנייה זה סעיף 86א לפקודת פשיטת הרגל שבית המשפט רשאי לפסוק ל... לחייב פושט הרגל ולבני משפחתו, דבר שנקרא סידור חלוף, החוק החליף את זה בדמי שכירות, אבל אז קראו לזה סידור חלוף, סידור חלוף הכוונה היא מקום מגורים חלופי, כסף מתוך כספי תמורת המכירה, זה היה יכול להיות אה, אה, דמי שכירות לשנה, שנתיים, חמש או עשר, או אפילו לקבוע שמתוך תמורת המכר ירכשו לחייו ולבני משפחתו דירה אחרת שתשמש אותן במגוריהם או לקבוע שהדייר הוא דייר מוגן בדירתו לכל החיים זאת אומרת פקודת פשיטת הרגל נתנה שתי הגנות סוציאליות לחייב שיש בבעלותו דירת מגורים. הלכת קובאשי הייתה ההלכה המרכזית שביססה וחיזקה את ההגנה שיש לדירת מגורים של חייו, והעמיקה את הדיון בשאלה של הזכויות הסוציאליות של חייו, או חייבת או חייבים בדירת המגורים שלהם, ההלכה הזו למעשה קבעה שיחול סעיף 33 לחוק הגנת הדייר, יחול על סיטואציה של מכירת דירה בפשיטת רגל, כך שאם הנאמן הולך לפירוק שיתוף, נניח שהנאמן הוא נאמן רק של אחד מבני הזוג, רק של החייב בדרך כלל, והוא מעמיד למכירה את הדירה והוא הולך להליך של פירוק שיתוף, כי אי אפשר למכור רק את חלק החייב בדירה, אי אפשר למכור חצי דירה ואף אחד לא יקנה, גם אם אפשר, אז במקרה כזה, שהנאמן עושה פירוק שיתוף, הנאמן היה סבור שיחול סעיף 40א לחוק המקרקעין והדירה תימכר. בא בית המשפט בהלכת קובאשי וקבע תחול הגנת סעיף 33 לחוק הגנת הדייר, אותו סעיף שאמרנו, תראו את הנוסח בשקף שלפניכם, שהחזיק אדם בנכס שהוא בעלו, בעלו זה בעלות בטאבו, בלשכת רישום המקרקעין, או חוכרו לדורות, זה בדירות מנהל, או אחד הבעלים או החוכרים ופוקעת זכותו מחמת מכירה בפשיטת רגל או פירוק שיתוף יהיה המחזיק, תראו בשורה האחרונה, לדייר של בעלו החדש של הנכס או של החוכר לדורות החדש. מה המשמעות, ה... מה המשמעות הכלכלית והשמאית של הסעיף הזה? המשמעות היא שיש לנו דירה, בוא נניח שהדירה השווה זו דירת ארבעה חדרים ברמת גן ומחירה הוא שני מיליון שקלים לצורך העניין ויש עליה משכנתה של מיליון שקלים, דירת מגורים רגילה או נפוצה, זה המספרים בשנים האחרונות מאז הזינוק במחירי הנדלן שנמשך כבר שנים רבות. והדירה הזו שווה שני מיליון שקלים, והנאמן עורך התמחרות. ובמסגרת ההתמחרות, אנחנו בעידן פקודת פשיטת הרגל, אומר הנאמן, דע לך, אתה הקונה, שאתה קונה את הנכס אבל אתה לא מקבל את החזקה בו, אתה מקבל את הבעלות המשפטית בו. ולחייו ולבני משפחתו יש זכות להיות דיירים שלך, הם סוג של סוחרים מוגנים לכל החיים. כמה זה לכל החיים? יש טבלאות שמאיות שקובעות כמה אנחנו חיים בממוצע, אבל זה רק ממוצע. כי אני למשל טיפלתי במכירה של נכס מוגן, שהדיירת הייתה גברת אה, אה, בת 86, זאת אומרת היא כבר הכתה את הסטטיסטיקה השמאית, היא כבר עברה את כמה שהשמאי הקציב לה לחיות. וכשאני סיימתי את הטיפול בתיק בגיל 88, היא עדיין גרה בגאון בדירה, שנמכרה כשהיא הייתה בת 80. זאת אומרת, אותו קונה שקנה את הדירה ואמר, לפי הטבלאות הסטטיסטיות, היא תגור בדירה עד גיל 83, שזה הסטטיסטיקה לנשים במדינת ישראל, הוא יושב ומחכה, לא נעים לומר, שהגברת הזאת תגיע לגיל 120 ותסיים את המגורים בדירה. למה זה משנה לנו? כי המחיר שמוכן אדם לשלם על דירה שהוא יקבל אותה בעוד 10 או 20 או 50 שנה או לא אותו מחיר כמו שמוכן לשלם אדם על דירה שהוא מקבל אותה מיד ויכול להשכיר אותה וליהנות ממנה. גם אי אפשר לקבל משכנתה שאתה קונה דירה שבדירה יש דייר מוגן, אף בנק למשכנתאות לא יסכים לתת הלוואת משכנתה כי הוא לא יוכל לפנות, במידה ולא ישולמו התשלומים, הוא לא יוכל לפנות את הדייר המוגן. ולכן, נניח שאני מפנה את השאלה אליכם, אתם משתתפים בהתמכרות שמתקיימת אצל נאמן בפשיטת רגל, ואומרים לכם, הדירה היא דירה שגר בה דייר מוגן בן 40. אתם אומרים, אוקיי, כמה שווה דירה שלפי הסטטיסטיקה אני אקבל אותה בעוד 40 ומשהו שנה, ואם הוא יחיה יותר שנים, אולי, אולי הילדים שלי או הנכדים שלי יקבלו אותה. יותר מזה, יש, בתי, יש בנייני מגורים שלא, שהבניין לא יהיה בעוד 40-50 שנה כי הוא לא בניין כל כך חזק ויציב ובנוי טוב ואולי מה שאני אקבל בעוד אינני יודע כמה שנים זו דירה ארוסה או מגרש, חלק במגרש שלא תהיה עליו דירה. כמה אני מוכן לשלם על הדבר הזה? שמאי יודע לומר. יש דחייה למימוש, זה קריטריון שמפחית כחמישה אחוזים מערך הנכס כל שנה, כמובן בצורה הולכת ופוחתת ואז דירה שאני ששווה שני מיליון שקלים שגר בה דייר בן ארבעים, הקונה הממוצע יהיה מוכן לשלם עליה כעשרים אחוז מערכה לפי העקרונות השמיים של דחייה למימוש, ואז מה קורה? מגיע החייב ואומר לשופט או שופטת תיקי חדלות פירעון, שבא לשמוע את התיק והאם למכור את הדירה או לא, אומר, אתה אומר שאפשר למכור את הדירה שלי ב-20% ממכירה? קח 20% ואל תתעסק לי בדירה ותן לי לגור עם משפחתי בדירה. זה מה שאמרה הלכת פרמינגר. הלכת פרמינגר אמרה, מוצגת לפניכם, שכאשר יש דירת מגורים מוגנת בטאבו או בחכירה לדורות ממינהל מקרקעי ישראל פלוס רישום בטאבו, אז הדירה היא דירה מוגנת והחייבים יכלו לפדות את הדירות שלהם במחיר הוגן מאוד ולא נגעו להם בדירות מגורים. בא חוק חדלות פירעון, סעיף 229, ומשנה סדרי עולם לחלוטין, והוא קובע קודם כל, תראו את סעיף א', זה הסעיף הקשה ביותר בפרק הזה. היו כלולים בנכסי קופת הנשייה, מקרקעין המשמשים כולם או חלקם למגורי החייו שהוא יחיד, תימכר הזכות למקרקעין באישור בית המשפט. זאת אומרת, ברירת המחדל של המחוקק, תימכר הזכות במקרקעין. אתם יודעים מה זה אומר לחייב? זה אומר שהדירה שלו נמכרת. עכשיו, אני עורך דין שעוסק בחדלות פירעון, מגיעים אליי למשרד כל הזמן אנשים שיש בבעלותם דירת מגורים, והם נקלעו לחובות. זה יכול להיות אדם שהיה בבעלותו עסק או חברה, והחברה קרסה, זה יכול להיות חברת תיירות שקרסה בגלל הקורונה, או חברה קבלנית שקרסה כי היזם לא שילם לו, וכולי וכולי, ואז זה מין גלגל או שחזרו לו צ'קים. ועכשיו הוא בא אליי למשרד והוא שואל מה כדאי לי לעשות, אני בחובות של 20 מיליון שקלים, אני רוצה לצאת מזה יום אחד, האם כדאי לי ללכת להליך חלדות פירעון? השאלה הראשונה שלו היא, האם ימכרו לי את הבית? כלומר, אם ימכרו לי את הבית, אשתי תתגרש ממני. בית זה לא ארבע קירות, בית זה יציבות, בית זה משפחתיות, בית זה הילדים, זה ההשקעה בבית, כי כל אדם שיש בבעלותו בית משקיע בו, משקיע במטבח, ומשקיע בחצר, ומשקיע בחדרים וכולי, ואת כל ההשקעה הזו הוא מאבד, וגם ההשקעה הזו לא מתומחרת בדרך כלל במחיר שהתקבל על הבית, אלא אה, פחות מכך. אז הנושא של דירת המגורים הוא נושא שפסיכולוגית ומשפחתית. ו ונפשית ושיקום, כבוד השופטת גרוסמן דיברה מקודם על שיקום, אז המשפחה נחרבת ואין שיקום אם מפנים אותם מדירת המגורים וגם אם מוצאים להם איזשהו פתרון זמני כזה או אחר, הפגיעה היא קשה מאוד. מה ההגנות שבה המחוקק ובכל זאת נתן בחוק חדלות פירעון? הוא אומר, קודם כל צריך לקיים דיון, כי בעבר החלטות כאלה היו מתקבלות גם ללא דיון. ובית המשפט לא יאשר מכירת זכות במקרקעין, אלא אם כן ממצא כי יתקיימו, אני מפנה אתכם לסעיף ג' אחד, תראו, ה... תראו מה צריך להתקיים. התועלת שתצמח לנושים ממכירת הזכות גוברת על הנזק שיגרם ליחיד כתוצאה מכך, בהתחשב בין השאר בגילם של היחיד ובני משפחתו הגרים עמו ובנסיבותיהם האישיות ובכלל זה מצבם הבריאותי. ואין אפשרות סבירה לפרוע את החוב בדרך אחרת, ויהיה להם מקום מגורים סביר. שתואם את צורכיהם. זאת אומרת המחוקק לא זורק את החייב מיד וישר לרחוב, הוא נותן כמה תנאים שמגינים לכאורה על החייב, למשל שהתועלת מ לנושים ממכירת הזכות, ממכירת הדירה, היא גוברת על הנזק שיגרם ליחיד. עכשיו אני שואל, איך אפשר בכלל לכמת? איך השופט היושב בדין יכול לכמת את התועלת שצומחת לנושים מהמכירה של הדירה לעומת הנזק שנגרם ליחיד? זה הרי דבר, הנזק שנגרם ליחיד זה לא דבר שבהכרח אפשר לכמת אותו בכסף. מה יקרה אם, הוא, אם המשפחה שלו תתפרק, אם הילד שלו יתחיל להרטיב בלילה ויזדקק לטיפולים פסיכולוגיים ותהיה לו טראומה ואחר כך הוא גם לא יוכל בעצמו להשתקם? כיוון שיש לו טראומה שזרקו אותו מהחדר שבו הוא גר ולכיוון איזה דירה הרבה פחותה מכך בשכירות במקום אחר והתנתק מהחברים שלו ומבית הספר שלו. כן, ואנחנו יכולים לדבר על משפחה עם ילד אחד או בלי ילדים, ואנחנו יכולים לדבר גם על משפחות עם עשרה ילדים שגרות בדירת ארבעה חדרים, אבל זה הבית מבחינתם. ולכן קשה מאוד לכמת את הנזק והתועלת וכל שופט בבית משפט שלום שיושב ודן בתיקים האלה יכול לעשות כרצונו, לומר התועלת שצומחת לנושים היא עצומה כי הם יקבלו מיליון שקלים מהחצי של החייב ולעומת זאת הנזק שיגרם לנושה לא נורא, אנחנו בחצי מהדירה, הוא יכול לשכור דירה, בחצי שאשתו מקבלת הם יכולים לשכור דירה לשנים רבות כי מחירי הנדלן במדינת ישראל הם מאוד גבוהים ויכול לבוא שופט ולומר לחייב הזה יש 15 מיליון שקלים חובות, כל נושה יקבל אחוזים בודדים מהחוב, ולעומת זאת אני אגרום לחייב ולבני משפחתו נזק גדול מאוד מכך שאנחנו נפנה אותם מהדירה, גם אם ניתן להם דיור חילופי לכמה שנים. אז החסרונות שיש בהסדר בה החדש שקובע כברירת מחדל הם חסרונות, ואני אעמוד על כמה מהם לפני שאני אציע מודל חדש, וכמובן את כל זה נעשה בקצרה רבה. אז הפגיעה היא בחייו, בבני משפחתו, בכבודו, בפגיעה בתא המשפחתי. שיקול הדעת של הנזק מול התועלת הוא אמורפי והוא רחב מדי והוא מאפשר שונות פסיקתית מוחלטת בין שופטים לפי השקפת עולמם הכלכלית והסוציאלית ומידת חיבתם לחייבים או לנושים. ואני אומר לכם שיש שופטים ששונים זה מזה, לפעמים יושבים חדר ליד חדר בבית משפט שלום. הבדלים תהומיים בשאלה האם הדירה תימכר או לא. שכר הטרחה, רבותיי, שכר הטרחה שנאמנים מקבלים כאשר הם מממשים נכס, למרות שרק חצי מהנכס הוא של החייב, הוא שכר טרחה גבוה, מוגזם. לא, ללא פרופורציה לשכר טרחה שמקבל עורך דין שמממש נכס בשוק החופשי, שזה חצי אחוז, אחוז, אחוז וחצי, נאמן בפשיטת רגל וכונסי נכסים בהוצאה לפועל יכולים להגיע לשישה, שבעה, שמונה אחוזים, בנכסי יוקרה גם יותר מזה. ויכול להיות בעל תפקיד שיבוא ויאמר, אני אם אני לא אממש את הדירה, אני לא אראה פה שכר טרחה של ממש, כי כך קובעות התקנות, שאם אני מממש נכס, אני מקבל שכר טרחה גבוה, ולכן זה שיקול, ואיך אומרים, אל תביאני לידי ניסיון, שהוא יממש את הדירה, לא בגלל שזה תועלת לנושים, ולא בגלל שזה ראוי לממש במקרה הספציפי, ויש מקרים שזה ראוי, אם נמצא איתנו עורך דין ורדי, שהיה בפסק דין חליבה, ושם הייתה דירת מגורים ברמת השרון ששווה מיליוני שקלים רבים וברור שהאחזות של החייב בדירה הזו היה בה משהו שהוא צורם אבל יש מקרים שלא ראוי לממש ואז שכר הטרחה יכול להוות פקטור. עוד דבר שאני רוצה לומר לכם וזה דבר יותר כלכלי ממשפטי זה שמי שגר היום בדירה של שני מיליון שקלים הוא לא בן אדם עשיר הוא קנה את הדירה הזו ואשתו קנו את הדירה הזו בפתח תקווה לפני חמש עשרה שנים קנו אותה ב-700 אלף שקל בעזרת משכנתה והיום יש להם דירה ששווה שני מיליון שקלים כי כל הנדל"ן עשה ראלי מ-2008 עד היום ולכן אתה אומר הם גרים בדירה של שני מיליון שקלים? בסדר, כי זה מחירי הדירות אם תמכור את הדירה זה לא שהם יוכלו להגיע לדירה אחרת ב-700 אלף שקל הדירות האחרות גם שוות שני מיליון שקלים הם לעולם לא יוכלו להגיע לדירה, בוודאי לא במציאות שבה מחירי הנדל"ן הולכים ועולים, אנחנו לא יודעים אם הראלי הזה יימשך או לא, אבל לא יוכלו להגיע לדירה בבעלותם, כיוון שגם הוצאות המכר וכולי, ולפעמים גם לבן הזוג או בת הזוג, יש חובות משלהם שישולמו מהחצי שלהם, ולכן זה שאדם גר בדירה יקרה לא אומר שהוא איש עשיר, זה רק אומר שמחירי הנדל"ן גבוהים. עוד דבר אחד כלכלי, אני לא כלכלן, אבל אני מרשה לעצמי לומר. אנחנו מממשים נכסים גם לפי השאלה האם נושי החייב יסתמכו על הנכס הזה או לא. זה שיקול בשאלה עד כמה אנחנו הולכים רחוק עם ההליכים של הגבייה. כאשר בנק רוצה להתמלא, להסתמך על דירה הוא יודע לרשום עליה משכנתה. כאשר נושים רוצים להסתמך על דירה של בעל עסק הם יודעים לרשום הערת אזהרה ומשכנתה מדרגה שנייה. יש לנו עסק גדול מאוד, הבעלים נקלע לחובות בגלל שהעסק נפל, זה חובות שיותר שיות... גדול ממנו הסיפור הזה. ועכשיו, באים אנשים, אומרים יש לו דירה, אבל כשהייתי בעסק פעיל, ואתם מכרתם לי ברצון, מכרתם וקניתם ונתתם לי אשראי, אתם לא שאלתם אותי אם יש לי דירה או לא, ולא הסתמכתם עליה. ולכן יש חוסר צדק מסוים. אם, אם דיני הגבייה והמימוש והקניין הולכים הרבה פעמים על הסתמכות ועל, ועל עומד דעת, אז כשלא הסתכלת על הדירה הזו כאשר העסק היה בחיים, אז תסתכל עליה פחות עכשיו שאנחנו, שהעסק הוא בצרות. במקומות שבהם יש משכנתה ובעל המשכנתה עומד על מימוש המשכנתה, שזה מיעוט המקרים למיטב, למיטב הבנתי וידיעתי. אז במקרים כאלה לא יחול סעיף 229 אלא יחול סעיף 38 לחוק ההוצאה לפועל שנותן הגנות מסוג אחר באמת פחותות יותר אבל הנושים בעלי המשכנתה לא ממהרים לממש משכנתה ולנקוט הליכים מטעמם כל עוד המשכנתה משולמת ולכן חייב ובני משפחה שרוצים לפדות נכס משועבד בשלב ראשון קודם כל הם ממשיכים לשלם את המשכנתה, ואז מתדיינים עם יתר הנושים. משכנתה זה חוב שאין ממנו הפטר, והוא לא יכול להימחק, ולכן תשלום המשכנתה הוא מובן מאליו, ותודה. אז אנחנו מדברים כאמור בסיטואציה שבה לא בעל המשכנתה הוא זה שבא ובחר לממש אלא שבעל התפקיד סבור שהתועלת תגבר על הנזק, התועלת מהמימוש ובית המשפט מסכים עם דעתו. יש לנו פסיקה אבל בגלל קוצר הזמן אני אעבור עליה ממעוף הציפור, יש פסקי דין שונים שבהם תיקים הגיעו לשופט אני אומר תיקים הגיעו לשופט כי אני למשל שאני מייצג הרבה בעלי דירות שנמצאים בחדלות פירעון אני בדרך כלל לא מרשה לעצמי להגיע לשופט ולשמוע מה הוא אומר כי אם הוא פותח את הדיון בכך שהזכות לדעתו צריכה להימכר, הדירה צריכה להימכר המחיר שאני אשלם לנאמן עולה פלאים ברגע זה והנאמן אומר לי מה אתה רוצה, בית המשפט כבר אמר לי מה לעשות ולכן אנחנו משתדלים מאוד לסגור הסגרים לפני הדלת וההסדרים האלה מאוד מאוד התייקרו בגלל חוק חדלות פירעון אנשים צריכים לשלם הרבה יותר כי כבר אין הגנה בטאבו. תראו למשל בעניין פלדמן, השופט שיזיק, שופט חדלות פירעון בחיפה, קבע בנסיבות סוציאליות קשות למדי, אני, אני לא, לא אקריא אבל המצגת הזאת תישלח לכל דכפין, שתקבל החייבת זכות מגורים לכל החיים, למרות שאנחנו בעידן חוק חדלות פירעון, הוא אומר, הזכות תימכר בידי הנאמן. שיוכל לממש אותה, אבל החייבת תהיה דיירת של הקונה בתנאים של דיירות מוגנת עד סוף ימיה, פתרון ראוי מאוד, שגם מביא כסף לקופת הנושים, לא כל כך הרבה, אבל גם מאפשר מגורים לכל החיים, וכך יש פסיקות בנושאים נוספים, יש כאן פסיקה של השופטת מירב בן ארי, שמונה שנים של דיור חילופי, למרות שהחוק אומר שהסטנדרט יהיה ארבע שנים ויש שיקול דעת שיפוטי, אם להאריך את התקופה או לקצר אותה וכולי, פסק דין של השופט דן סעדון, שם טענו שצריך לקצר את התקופה כיוון שהם כבר גרו בלי לשלם את המשכנתה ולא שיתפו פעולה ולכן שאלה אם אפשר לקצר את התקופה של ארבע שנים ונפסק שם תקופה של שנתיים לדעתי נוספת. רבותיי, מהו המודל שאני באמת במלוא הצניעות מרשה לעצמי לחשוב שהוא מודל טוב יותר מהמודל של החוק שביטל באופן קטגורי את, את הדיירות המוגנת בדירות בטאבו. לפני שאני נכנס למודל, אני רוצה להעיר הערה נוספת. החוק, החוק הקודם, פקודת פשיטת הרגל, ההגנה על דירת מגורים הייתה רק על דירה שרשומה בטאבו או על זכות חכירה לדורות במינהל מקרקעי ישראל שרשומה בטאבו. זאת אומרת, החוק הזה לא נתן, מצא, לא נתן פתרון למאות אלפי דירות במדינת ישראל שרשומות בחברות משכנות ובהערות אזהרה ובזכויות כאלה ואחרות. זאת אומרת, המודל היה רחוק להיות מושלם ובהרבה מקרים לא הייתה הגנה אבל עדיין הפדיון היה בסכומים נמוכים יותר, והיום הפדיון הוא בסכומים גבוהים ביותר, ככה שהרבה חייבים בעלי דירות לא יכולים, לא יכולים להרשות את זה לעצמם, והם הם, הם מפונים מהדירה. אז המודל לדעתי שצריך להיות זה שתחול הגנה על כל דירה, יהא אופן הרישום אשר יהא. אבל כדי למנוע מצב שבו אדם מתבצר בדירת יוקרה, ורק לשם הדוגמה אני אתן לכם שבעבר הצגתי יהלומן מאוד בכיר, גר באחד ממגדלי היוקרה של תל אביב, איחד שתי דירות, והדירה שלו היא בשווי 15 מיליון שקלים, ועקב חובותיו הוא אמר אני אלך לפקודת, לפשיטת רגל בעידן הפקודה כי הדירה הזאת תהיה דירה מוגנת. אז צריך, למנוע, צריך להיות הוגן ולמנוע גם מקרים מהסוג הזה, הוא בסופו של יום אגב הסתדר עם נושיו ולא בדק האם שופט ישאיר אותו בדירה או לא. ההגנה צריכה להיות הגנה מלאה בכל מיני סוגי זכויות, בכל צורות הרישומים, גם אם הקבלן עדיין לא רשם בטאבו, או עורך הדין עדיין לא רשם בטאבו את הפרויקט, אבל רק עד שווי ממוצע של דירת מגורים דומה באזור המגורים, בדומה למה שקובע סעיף 229, שנותן דיור חלופי לפי אזור המגורים ולפי הדירה. Ee, השווי העודף לא יהיה מוגן, זאת אומרת אם יש לי דירה שהיא דירה יקרה יותר ותרצה במרכאות לפדות אותה אז תצטרך לשלם מעל השווי המוגן, של השווי המוגן יהיה סכום קבוע שבו אתה תרכוש את הנכס, מעל השווי המוגן צריך יהיה לשלם את מלוא הזכות בניקוי הוצאות המימוש. Ee, עוד דבר שצריך לתקן זה נושא של מהו השווי לפדיון, כיוון שעד היום בתי המשפט קבעו כל מיני כללי אצבע, 60% אחוז הגנה, 70% אחוז הגנה, 40%, אחוז, נזרקו כל מיני מספרים אקראיים. רבותיי, כמה ההפחתה לדיירות מוגנת זו שאלה שמאית מובהקת. אם הדייר הוא בן 30, ברור שאין השווי המוגן כשווי דירה שגר בדייר בן 70, שתוחלת החיים שלו היא... פחות שנים מאשר הדייר הצעיר יותר ולכן גם את השאלה הזאת צריך לקבוע שמאי כמה הוא uh, שווי הנכס כאשר הוא תפוס בידי דייר. Uh, צריכות להישאר סמכויות לבית משפט למקרה קיצון למשל אדם שהלך ויצר חובות ובחובות האלה הוא קנה דירת מגורים עכשיו אתה אומר לעצמך uh, הוא דייר מוגן? לא. הוא הבן אדם שיצר את חובותיו בחוסר תום לב, וצריך למכור את הזכות ולשלם לנושים את החובות שלו. אז, ש... אז כמובן שיקול דעת שיפוטי במקרה קיצון ובכלל, וגם השאלה שגם לה אין פתרון בפסיקה, החוזה שכירות, האם צריך לשלם, האם הדייר המוגן צריך לשלם שכירות מלאה או שכירות של בית הדין לשכירות שהיא שכירות נמוכה? בשאלה הזו, למשל, Eh, קבע eh, בית המשפט העליון בערעור על ההחלטה של טויב נגד קלפנר, טויב נגד קלפנר זה החלטה, הלכה של eh, כבוד השופטת גרוסמן eh, שקבעה eh, שם דיירות מוגנת בתיק מסוים ובבית המשפט העליון טען נושה אבל יש הלכת חלה, הלכת חלה זו הלכה שאומרת שהשכירות היא שכירות חופשית ואם הסחירות היא סחירות חופשית אז הדיירות המוגנת היא לא כזו ביג דיל כי אתה צריך לשלם דמי סחירות רגילים והנכס הופך להיות נכס מניב אז השופט גרוסקופ שם מרגיע את המערער ואומר לו אדוני הלכת חלה היא לא הלכה של מחייבת הלכת חלה לא חלה היא לא הלכה מחייבת של בית המשפט העליון זה הלכה של בית משפט שלום שאושרה במחוזי ובגלל הלכת מצת אור אותו חניון חיפה שכולנו חונים שם לפעמים אז uh, בגלל הלכת uh, מצת אור, ערעור בגלגול שלישי נדחה, אבל זה לא הלכה, כך אומר השופט גרוסקופ, ולכן צריך לקבוע מהם דמי השכירות שישולמו או שיגזר השווי uh, המוגן לפיהם. Uh, אלה הם העקרונות למודל שאני מקווה שיבוא יום וישונה סעיף 229 באופן שיקחו בחשבון את, ה, את הנושא הזה, ותודה רבה לכם על ההקשבה. כן בבקשה. השכר דירה של, של חייב זו שאלה, אם החייב ישלם אותו זו שאלה שהשמיים משתמש בה כדי לקבוע את שווי הזכות. זאת אומרת, בא החייב לבית משפט ואומר אני רוצה לפדות את הדירה שלי. אומר בית המשפט כמה השווי של דירה תפוסה. אם אתה נהנה מהגנה דירה תפוסה כמה אתה צריך לשלם? כמה בן אדם מבחוץ היה מוכן לשלם כדי לקנות דירה שיש בה דייר? זו שאלה, השווי משתנה בין השאלה האם הדייר הזה משלם דמי שכירות או לא. עד לאותה הלכת חלה היה מקובל מאוד לומר שדמי השכירות הם או דמי שכירות סמליים או לא לשלם דמי שכירות בכלל. באה הלכת חלה בשלום ובמחוזי ואמרה לא, דמי השכירות זה דמי שכירות של השוק החופשי ובכך עוד בעידן הפקודה היא השפיעה מאוד על השווי ולמעשה קיזזה אה, הרבה מהערך של אה, דיירות מוגנת עד שבא בית המשפט העליון בעניין אה, אה, טויפ נגד קלפנר וקבע מה שקבע שהלכת חלה לא חלה. עוד שאלות?